שאלו אותי אנשים רבים, גם אתמול בלילה, בזמן שאפיתי מצות לפסח, זה מצות יד, עם תחינת יד, קודם טחנו את הקבח בידיים, בריחיים כמו לפני שלושת אלפים שנה, ריחיים של אבן, ולאחר מכן, אתמול בלילה, אפינו אותם. שאלו אותי אנשים רבים, מה, מה אתה אומר על מה שהתרחש במוצאי שבת? על אותו לילה של טילים, שעל פי הידיעות, נורו 185 כטב"מים, 36 טילי שיוט, ו-110 טילים בליסטיים, יש לכם מושג? הגיעו טילים מתימן, יותר מאלפיים קילומטר. 99% מהשיגורים יורטו. בסך הכל, ילדה אחת פצועת קשה. אני חושב שישראל יכולה להיכנס לג'ינס, ספר השיאים. עוד לא היה כדבר הזה בתולדות המלחמות. רק בעידן המודרני, שיש טילים כל כך משוכללים, כל כך מדויקים, יכולה להתבצע פעולה כזאת, של משלוח יותר משלוש מאות טילים, שלושים טילים מסוגים שונים. והנה, ניצלנו. כל העולם עומד ומתפעם. ובכן, רבותיי, הגענו שוב למחזה מדהים. אותם אנשים שמשתוללים בכבישים, גם באותו מוצא שבת, אנחנו רואים ברדאר, רואים שנחילי כטב"מים נוסעים לישראל, זה הוקח להם הרבה שעות להגיע. מאוימים על ידי טילי שיוט וטילים בליסטיים, והם ממשיכים באותה השתוללות וולגרית, מגעילה, אין הדבר נוגע להם. ומתוך שיתוף פעולה איתם, אז מודיע פיקוד העורף שעד אלף אנשים מותר להתקהל. כי זה המספר שלהם, למרות שמספרים על עשרות אלפים. אם הם היו אלפיים איש, פיקוד העורף היה אומר שמותר לתקע ילד אלפיים איש, כי כל המדינה רתומה לשגעון שלהם. אותם שקוראים לעתמ"ם, שותפים לנשק, אבל זה לא נכון. השם אמיתי להם, <laughs> שותפים לנזק, לנזק לחברה הישראלית, לנזק לשם שיש לישראל כמדינת תרבות, חוק וסדר, מדינת ג'ונגל. ובואו לפני תמונות קהילות יהודיות בתפוצות ישראל התכנסו לעצרות תפילה למען יושבי ארץ הקודש יש אליי כאן תמונות מבואנס איירס מניו יורק מלונדון מאן פרפן מעשרות עשרות קהילות שבמוצאי שבת התכנסו וכל הלילה אמרו תהילים ואם שאלה, שואל בזכות מה אנחנו עמדנו בסכנה, ויורטו הטילים, תדעו לכם, זה בזכות התהילים. בזכות התהילים, פתאום איזה ברית כזאת, שבתוכה גם בצורה מוזרה, ירדן, שירתה טילים רבים שעברו מעליה בזכות התפילות. לכן לכל היהודים מאמינים חרדים בעולם אכפת יותר מאשר לאותם שוטים שכביכול נלחמים נגד ביבי, כביכול. הם פשוט אנשים מופרעים שצריכים לקבל טיפול ומחלקה פסיכיאטרית. אחד שעצרו אותו כי הוא זרק לפיד על הבית של ביבי, על שוטר, על סוס. ביקשו התנועת שותפים לנשק לשחרר אותו, כי הוא סובל מפוסט טראומה ומקבל תרופות פסיכוטיות. אז אם הוא במעצר, יכול להיות שהוא לא יקבל את התרופות הפסיכוטיות. אז הוא ראש שנחדר. אז למה אתם לא מבינים את עולם גנות? אם זה מופע של אנשים פסיכוטיים, אז המשטרה צריכה לעצור אותם, אבל לאשפז אותם. לא באבו כביר, באברבנאל. שם המקום שלכם, אותם שמתיימרים. כל הפורענות היא בגלל השנאה. השנאה מביאה פורענות על ישראל מן השמיים. אתם, השותפים לנזק וכל חבריכם מכל סוג שהוא, הקפלניסטים למיניהם, בושו ויקלמו, אתם צועקים בושה? את זה אתם צריכים לצעוק כשאתם תעמדו מול הראי. בושה. אתם מביישים את צלם האלוקים שבכם, בושה. אתם מביישים את עם ישראל, את מדינת ישראל, את התרבות, מוציאי דיבת הארץ, אתם. לא יעזור לכם שום דבר. אתם תחליטו מתי יהיה בחירות, כבר היו חמש בחירות. אבל אף אחד לא נצא לכם תוצאה טובה, חוץ מאותה ממשלה מסכינה בשיתוף הערבים שנתנה להם את כל הנגב ונתנה את בארות הגז ללבנון. זאת המדינה שלנו. זאת הממשלה היחידה שאתם איכשהו תמכתם בה, כן. אתם מתיימרים לתמור בדמוקרטיה הדמוקרטיה אומרת שהבחירות הן כך וכך זמן, כל ארבע שנים. מתי שמשהו לא ימצא אחר בעיניכם יהיה בחירות? מה זה, כאן טוטו, לא טוטו, תלכו, תמלאו תופס של טוטו, זה הכל, לא טוטו, אני יודע, כל המפעל הפייסים. כל שבוע יש לכם משהו. הנה, אנחנו רואים כאן את ההבדל בכל לאור. היהודים לא רק בישראל, בישראל עמדו והתפללו כל הלילה. עמדו ובקשו רחמים. ואתם מה? מדנים וסכסוכים השמצות ואיומים. תלמדו מאותם יהודים בקצווי תפל, בואנס איירס, ניו יורק, לוס אנג'רס, כל המקומות. עמדו והתפללו. ושבתם הוריתם בין השם, עובד השם, לאשר לא עבדו, אומר הנביא. תראו איך מתנהגים עובדי השם, ותראו איך אתם מתנהגים. אז אנחנו צריכים ללמוד מאותו סיפור, ומטילים מה באמת שומר על עם ישראל.